אז כרגע הסיפור הגדול בצפון במערכת הבחירות הזו הוא המהפך בבית שאן, עיר שבה שלטונו של ג'קי לוי נראה עד לאחרונה בלתי מעורער. יעל גטון על ההפתעה מבית שאן. לו זה היה משחק כדורגל, רפי בן שטרית היה על תקן סינדרלה. קבוצה מליגה נמוכה שכותפת תארים ועולה כיתה. הסיכויים היו לרעתו, רכב צנוע, תקציב זעום וקומץ פעילים לרשותו. ולמרות כל אלו, אמש התרחשה בבית שאן רעידת אדמה פוליטית. בן שטרית עד אתמול מועמד חסר סיכוי. הבוקר הוא התעורר כראש עיריית בית שאן, והאיש שהדיח את ראש העירייה היוצא ז'קי לוי אחרי עשור בתפקיד. איך אומרים הראשונים? מה בישלת? תאכל. דאגים מול עשירים, מה? הוא דאג לעשירים, הוא ישיר את העשירים. והיום כל השמחה היא של האנשים של המובטלים האלה של הביטוח לאומי. זה מי שיש כסף ומי שאין כסף. אני קורא לכל נבחרי הציבור לבוא ולהיות שותפים. בן שטרית צפוי להיכנס לבניין העירייה בעוד שבועות ספורים. בינתיים מוטלת על הצוות הטרי משימה קשה. אני הולך קודם כל לגרום לכך להרגיע את הרוחות, ללכד, לחבר, לעשות גם אהבת חינם. אני הולך להיות ראש העיר של כולם, גם של אלה שלא הצביעו עבורי. בשבוע שעבר התייצב ראש העירייה יוצא ז'קי לוי מול מאות תומכים משולבים. הוא לא שיער שימיו כראש העירייה קצובים. מאשימים אותי שכל העיר אבנים. מה לעשות שבונים עיר מאבנים? מה הם רוצים? מחמר? אני מרגיש מצוין. אף פעם לא היו לי בחירות כאלה קלות. אני זוכה לתמיכה ואהדה אדירה של העיר. וזה עושה טוב, שעבדת קשה 5 שנים, אתה קוצר את הפירות. העם אמר את דברו, כמו שאומרים. הציבור בבית שאן הכריע, הכרעה ברורה. הכרעה ברורה. רפאל בן שטרית זכה ב-4,507 קולות, ואילו ז'קי לוי ב-4,408.